שלום, אני עומרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב, היום עם הפנסוניק GH5S, צמה חדשה מבית פנסוניק. בסקירה הקצרה שנעשה היום, ננסה להבין מה היתרונות ומה החסרונות שלה ביחס ל-GH5 המקורית וביחס למצלמות אחרות בשוק. איפה בדיוק היא עומדת, למי היא מיועדת ומה היא יודעת לעשות. בואו נעשה רגע מעבר פיזי על המצלמה. מדובר במצלמה זהה לחלוטין, בכל אספקט סביר. ל-GH5. בואו נראה רגע מה יודעת להציע. יש לנו כאן את כפתור הצילום שקשור לצילום סטילס, אני הייתי מתייחס אליו כמקש פונקציה לכל דבר. יש לנו גלגלת הפעלה אחת, גלגלת הפעלה שנייה וגלגלת הפעלה שלישית. כאן יש לנו מקשי פונקציה שבאים מהמפעל עם פיצוי חשיפה, איזו, ווייט בלנס ומקש פונקציה. מקש הרקורד עכשיו הוא אדום ויפה, זה שינוי פיזי מסוים מה-GH5. כאן יש לנו את מקש ההדלקה והכיבוי, בסך הכל המצלמה היא נדלקת יחסית מהר. על הצד האחורי של המצלמה יש לנו את גלגלת ההפעלה שדיברנו עליה, מקש הדיספלי, מקשי פונקציה, גלגלת נוספת להפעלה של התפריטים וכו', סט מניו. כאן יש לנו את בורר מצבי הפוקוס, סינגל שוט, AFC, קונטיניוס, ומניואל פוקוס. ליד העינית יש לנו את הג'ויסטיק, מקשי פונקציה כאן, מקשי פונקציה גם מהצד הזה. באמצע יש לנו את העינית המצוינת, כמו העינית ב-GH5 רגילה. כאן יש לנו את המיקרופונים של המצלמה, שאומנם נראים קטנים ובסיסיים, אבל מקליטים סאונד לא רע בכלל. ומיקרופון נוסף אחראי על הקשבה לכל רחש שנוצר מתפעול המצלמה, מהידיים על המצלמה, מגלגול של גלגלות, ולבטל אותו מהווידאו הכללי. פונקציה מעניינת למי שנדרש למיקרופונים האלה איזושהי הקלטה. ברוב המקרים אני מניח שישמשו בעיקר להקלטת רפרנס. אפשר להוסיף למצלמה את מיקסרון הסאונד היהודי הזה של פנסוניק. פועל מהסוללה של המצלמה ברגע שחיברתי אותו. יש לו שני חיבורי XLR עם נעילה והכל. ומהצד השני יש מגוון אפשרויות לשליטה בכל ערוץ, במה מחובר אליו, מייק, ליין, רמות הקלטה וכו'. הופך את המצלמה הזאת למצלמה עם יכולות הקלטת סאונד הרבה יותר מקצועיות, עדיין משאיר לנו קולצ'ו לשליטה, וכל החיבורים נעשים דרך ההוטשו, מה שחוסך לנו קבלים וכל מיני עניינים. שוב, מצלמה בסדר הגודל הזה, ברמת המחיר הזאת, עם זוג חיבורי XLR, מיקסר סאונד ואיכויות ההקלטה של המצלמה הזאת, זה משהו שקשה מאוד למצוא. כאן יש לנו גלגלת שבמידה רבה אני חושב שאפשר היה לבטל, קשורה למצבי הצילום בסטילס, סינגל שוט, קונטיניוס, 4K פוטו, שאגב השתנה מה-6K שיש לנו ב-GH5, משום שהחיישן הוא ברזולוציה שלא מספיקה לצילום ב-6K. בעיניי גלגלת שאפשר היה להחליף, נניח, למצבי וידאו משתנים או משהו אחר, אבל נשאר, מה לעשות. יש לנו את המסך שיושב על ציר, מאפשר הזזה שלו באמת לכל הכיוונים, רק צריך לשים לב שהחיבורים כאן לפעמים עלולים להיתקע בדרך. זאת אומרת, אם חיברתם HDMI, התנועה של המסך עלולה להיפגע. חלק מהפשרות שצריך לעשות בגוף מצלמה בגודל הזה. מבחינת חיבורים, יש לנו חיבור HDMI מלא, יש לנו חיבור USB-C, מעל חיבור אוזניות וחיבור מיקרופון של 3.5 מילימטר. חיבור מעניין נוסף שיש לנו הוא חיבור ה-PC Sync. זה חיבור מסורתי שמחבר פלאשים שאין להם חיבור רדיו בסטודיו לצילום סטילס. וכאן, בעזרת מתאם ל-BNC, פנסוניק הפכו אותו לחיבור של טיימקוד אין ואוט, מה שמאפשר עבודה בתוך מערכת טיימקוד שלמה. שוב, חלק מההתאמה של המצלמה הזאת להפקות גדולות יותר ומורכבות יותר. כאן העדשה, במקרה הזה לייקה 42.5 F1.2, וכאן אפשר לראות את החיישן הגדול יותר. ככה אפשר לראות שהחיישן ב-GH5S מעט יותר גדול, כאילו יוצא מהמעון. הסוללה היא אותה סוללה תחת אותו פתח, וזה דבר טוב, זאת אחת הסוללות הטובות בתחום המירולס, קצת כבדה, קצת גדולה, אבל מצוינת, מחזיקה להרבה זמן. מאחורי דלת הכרטיסים יש לנו כאן סלוט כפול של UHS-2. שני כרטיסים של UHS-2 מאפשרים רילי רקורדינג, הקלטה לכרטיס אחרי כרטיס, מאפשרים הקלטת גיבוי, אבל האפשרות להקליט ברילי היא ב-400 מגביט בשנייה, 422 10 ביט ב-4K, או להקליט בגיבוי באיכות כזאת, זה משהו יחסית ייחודי למצלמה הזאת, בטח משהו שלא נמצא ברמות התקציב האלה.
כן שווה לציין שהמצלמה מרגישה מאוד מאוד נוחה ביד, הגריפ שלה מצוין, אפילו עם עדשות כבדות, אחיזה בשתי ידיים, מפעילה לחץ יחסית שווה על היד, היא באמת אחת המצלמות הנוחות. עוד נקודה ששווה להתעכב עליה, מערך התפריטים של המצלמה ברור מאוד, נהיר מאוד. זו המצלמה הראשונה מבית פנסוניק שיצא לי לעבוד איתה בכזו רמה, והכניסה לתפריטים הייתה חלקה לחלוטין. התפריטים קלים, פשוטים מאוד להפעלה, גם למי שבא כמוני נניח ממערכת של קנון, בטח למי שמגיע ממערכות של פנסוניק. המצלמה מצלמת במגוון רזולוציות ובמגוון ביטריטים ואיכויות דחיסה, כשהמאפיין אולי הכי חשוב שלה זה היכולת לצלם 4K, ב-25 או 30p, ב-10 ביט, 422, 400 מגביט לשנייה, לכרטיס שנמצא במצלמה בלי שום מקליט חיצוני. זה כמובן מחייב כרטיס SD UHS-2, סוג היקר יותר של כרטיסים, אבל זה שמקליט במהירויות שמתאימות לסוג הזה של הקלטה. המצלמה יכולה לצלם ב-4K גם ב-50 ו-60p, אבל את זה יכולה לעשות פנימית, או ב-8 ביט, 420, או להוציא דרך חיבור HDMI מלא למקליט, ב-422 10 ביט. בנוסף, ידעת לצלם ב-120p ב-HD ואפילו ב-240, אם כי מורגשת איזושהי ירידה באיכות. בכל זאת, משהו שטוב שיש, ומירויות העיבוד מסייעות לכל העניין. מבחינת רגישות, המצלמה מגיעה בלוג עד ל-ISO 25600, ב-HLG או בשאר הפרופילים ללא הרחבה עד ל-51, ויכולה בהרחבה להגיע עד ל-204,000 איזו, אם כי שוב מדובר ברגישויות רועשות מאוד. ב-12,800 וב-25,600 בהחלט מדובר באיכויות שאפשר לעבוד איתם, למרות שכאן באמת כל אחד והסטנדרטים שלו. טווח הרגישות המורחב בהשוואה ל-GH5 מושג בכמה אמצעים מאוד מאוד מעניינים. דבר ראשון, מדובר במצלמה דואל גיין, בדומה ל-EVA1, בדומה ל-Varicam, מצלמה שיש לה שני נייטיב איזו, שעובדים על מעגלי חיווט שונים, זאת אומרת, ממש ברמת החומרה, יש הבדל בין הקלטה של וידאו באיזו של סביב 400, נייטיב איזו הראשון, לאיזו שסביב 2500, הנייטיב איזו השני, כש-400 יודע לתת מ-160 ועד 1600, וה-2500 מ-1600 ועד 51-200, כאן צריך לשים לב שבניגוד ל-EVA1, המצלמה יודעת לעבור באופן אוטומטי בין שתי רגישויות הבסיס, מה שמאפשר עבודה נוחה בהרבה, היא מחליפה לפי מה שעדיף. כמובן, לטווח דינמי מרבי לעבודה באיכות הכי גבוהה שאפשר באור טוב, האיזו הנמוך עדיף, אבל המצלמה מאפשרת הגעה לאיזוים גבוהים ברמה טובה יותר. עוד עניין הוא הקטנת הפיקסלים. ב-GH5S יש 10 מגה פיקסלים בחיישן ולא 20 כמו ב-GH5 הקודמת. זה מאפשר פיקסלים גדולים יותר, רגישים יותר לאור, שיכולים לקלוט יותר אור פר פיקסל, וכך להגיע לרגישויות יותר טובות ברזולוציות של עד 10 מגה פיקסל. משום ש-4K הוא פחות או יותר ברזולוציה של 9 מגה פיקסל, לוידאו זה מצוין, אבל זה בא במחיר של לבטל כמעט לגמרי את האיכויות שאפשר להגיע אליהן בסטילס, עם מצלמה כמו ה-GH5, וה-GH5S היא באמת מצלמה שקשה להתייחס אליה, כמצלמת הייבריד שמאפשרת גם צילום סטילס וגם צילום וידאו, ובאמת הרבה יותר טוב לראות אותה כמצלמת וידאו לכל דבר ועניין, כשהדבר היחיד שקושר בינה לבין מצלמות סטילס זה אולי הצורה החיצונית, וזה שאפשר לחבר לפלש. ואולי הנתון המעניין ביותר הוא הגדלת החיישן. ב-GH5S יש חיישן גדול יותר מאשר ב-GH5, ואיך זה מתאפשר? מה שמגביל את גודל החיישן הוא קוטר מעגל התמונה שהעדשות מספקות. עדשות הן עגולות ומספקות מעגל תמונה שמוקרן לתוך המצלמה בצורת עיגול. מעגל התמונה הזה מכתיב את גודל החיישן, כשהחיישן המרובה נוגע בפינות מעגל התמונה פחות או יותר, ומכאן נגזר גודל החיישן. מאחר והחיישן ב-GH5 הוא חיישן מייקרו פור תרדס ביחס של 4:3, ומעגל התמונה כבר נעל את גודל החיישן, אם נרצה לצלם ב-16:9 או ב-17:9 ב-DCI, נאלץ לבצע קרופ נוסף של שטח החיישן. מה שעשו ב-GH5S זה להגדיל את החיישן כולו, כאשר פינות החיישן נמצאות מחוץ למעגל התמונה, אבל אנחנו אף פעם לא משתמשות או משתמשים בכל קוטר החיישן, מה שמאפשר לנו, נניח, מעבר ל-16:9 או 17:9, בהרחבה של השטח שקולט אור בחיישן. למעשה, בצילום של 16:9 ב-GH5 מנוצל שטח שבמצלמה כמו ה-GH5 לא מנוצל. זה שטח שהעדשה מהירה, ובגלל שגודל החיישן מוכתב לפי יחס של 4:3,
אי אפשר להגיע אליו. בגלל החיישן הגדול יותר ב-GH5S, אפשר להשתמש בחלק אחר שלו כדי לצלם ב-16:9 או ב-17:9, וכך לנצל שטח יותר גדול ממעגל התמונה שהעדשה מספקת. למעשה לא מדובר יותר במצלמה שמצלמת בקרופ 2, אלא במצלמה שמתקרבת יותר לקרופ 1.8, משום שביחס של 16:9 היא לא מוגבלת למה שחיישן מייקרו פור תרדס מאפשר, אלא משתמשת בשטח רחב יותר של חיישן גדול יותר. זה בתוספת דואל גיין ובתוספת הקטנת מספר הפיקסלים והגדלת כל פיקסל, מאפשרים לה ביצועים טובים משמעותית ברגישויות גבוהות. קרובים הרבה יותר למצלמות סופר 35, ובמידה מסוימת גם למצלמות פול פריים. ושוב, רעש זה רק מימד אחד במה שקשור לאיכות תמונה, גם בתנאים קשים. היכולת של המצלמה הזאת להוציא מידע גם מהיילייטס וגם מלואולייטס באותו פריים, היא יכולת שקשה להרבה מצלמות אחרות, במיוחד מצלמות 4.2.0 8 ביט, להשתוות אליה. אז גם טווח דינמי, גם יכולת לכתוב קבצים בצורה שמאפשרת להוציא מהם את המירב, מאפשרת לפנסוניק GH5S להתחרות במצלמות כבדות בהרבה מבחינת גודל החיישן, ואת כל זה לעשות תוך שהיא שומרת על איכויות מדהימות ברגישויות הנמוכות ועל איכויות הקלטה מאוד מאוד גבוהות. המעבר לחיישן של 10 מגה פיקסל גם מאפשר עבודת עיבוד קלה יותר. יש פחות פיקסלים שצריכים דאון סמפל כדי להגיע ל-4K. 4K הוא פחות או יותר 10 או 9 מגה פיקסלים, והמצלמה הזאת בעזרת החיישן שלה מאפשרת סוג של חיים קלים למעבד. אמנם זה אותו מעבד כמו ב-GH5, אבל מאחר ויש לו פחות מידע לעבד, הוא יכול להפנות כוח לדברים אחרים, כמו נניח אלגוריתמיקה משופרת במה שקשור לפוקוס אוטומטי, מה שמאפשר זיהוי קצת יותר טוב, עבודה קצת יותר מהירה קצת יותר מדויקת. עם זאת צריך לזכור, עדיין מדובר במצלמה של קונטרסט דיטקט, ובסיטואציות מסוימות הפוקוס האוטומטי שלה לא יכול לעבוד באותה רמה של פולר ידני, או באותה רמה של דואל פיקסל AF בקנון. עם זאת, לעבודת דוקו, אולי אחד השווקים הרציניים של מצלמה כמו זו, הפוקוס האוטומטי יכול לתת מענה ללא מעט שימושים, בטח אם מסתכלים עליו כל הזמן, אם מנטרים אותו בצורה יחסית דחופה, ועוזרים לו בתיקונים. ב-GH5S הווילוג מגיע כבר מובנה במצלמה, לא משהו שצריך להוסיף בדיעבד בשדרוג שעולה כסף. בנוסף, היא מאפשרת התמאה של לוטים במסך בעת הצפייה, מה שמאפשר הקלטה של לוג לכרטיס, אבל צפייה באיזשהו לוט שמאפשר אינדיקציה טובה יותר לאיך החומר ייראה בהמשך. בנוסף ללוג, היא מאפשרת גם פורמט HLG, שאמור לשמור על כמה שיותר טווח דינמי, ובכל זאת, לאפשר ייצוא יחסית מהיר של החומרים, ואמור להתאים למסכים בטווח דינמי גבוה, מסכים שעדיין לא נפוצים מאוד בשוק, אבל כנראה שיהיו. גם אם אתם לא מכוונות או מכוונים למסך כזה, זה סוג קובץ שמשמר הרבה מאוד מידע מבחינת טווח דינמי, ובכל זאת נראה הרבה יותר טוב מלוג סטרייט אאוט אוף קמרה, מאפשר הרבה פחות עבודת פוסט. ומי מאיתנו שעובד עם ספיד בוסטר, ספיד בוסטרים של 0.64 עלולים לגרום להשחרת פינות עם עדשות APS-C, נניח שילוב של עדשת 18-35-1-8 של סיגמה, על ספיד בוסטר 0.64 על ה-GH5S, עלולה לגרום להשחרת פינות בחלק מטווחי הזום. עם עדשות פול פריים אין מה לדאוג, ועם ספיד בוסטר של 0.71 גם אין מה לדאוג, אבל בתיאום הספציפי של 0.64 עם עדשות APS-C, אפשר להגיע לאיזושהי השחרת פינות. מבחינת צבעוניות, ה-GH5S שונה מעט מה-GH5, מה שמחייב איזושהי ערכות למי שמנסה לעבוד איתם ביחד. היא אמורה להיות דומה יותר למצלמות כמו ה-EVA1, שוב, משום שהיא מיועדת לשוק קולנועי יותר, לשוק מעט שונה משל ה-GH5. בכל זאת, התאמה ביניהם בהחלט אפשרית. כמו ה-GH5, המצלמה מאפשרת עבודה עם וקטורסקופ, עם וייבפורם, זברה, פיקינג. היא מביאה לשולחן גם אפשרות שנקראת פוקוס טרנזישן, שמאפשרת לפני הצילום לכוון 3 נקודות פוקוס, ולבקש מהמצלמה בעת הצילום לעבור ביניהן לפי בחירת הצלמת או הצלם. טוב מאוד לכל הפקה שאינה הפקת run and gun, זאת אומרת, כשאפשר לנעול נקודות פוקוס לפני הצילום ולהעביר מנקודה לנקודה, המצלמה תדע לעשות את העברה איטית, נקייה ורכה. חיסרון שיש ל-GH5S מול ה-GH5 הוא חוסר במייצב פנימי על החיישן. אחד הפיצ'רים המעניינים של ה-GH5 הייתה המצלמה הראשונה מבית פנסוניק עם הפיצ'ר הזה, ומאפשר עבודת run and gun מצוינת. העיצוב של חיישן מייקרו פור תרדס הוא יעיל מאוד, משום שמדובר בחיישן קטן יחסית, ובמצלמה הזאת זה נהדר.
זה נהדר משום שזו מצלמה שמכוונת יותר לעבודה בהפקות או לעבודה עם אמצעי ייצוב כמו גימבלים, רונין, רחפנים וכו'. במקרים כאלה מייצב, כמו ב-GH5, עלול לגרום גם לרעידות ולתנועה לא טבעית. בנוסף, במקרים של רעידות מאוד מאוד גבוהות, נניח כמו בצילום מרכב נוסע, המייצב לא מצליח לשמור על מיקומו, משום שהוא לא מחובר בצורה קשיחה למצלמה, הוא מרחף על מנועים אלקטרומגנטיים, ואם הרעידות חזקות מדי, הוא עלול לזוז. ב-GH5S זה לא קורה. שוב, מצלמה שמיועדת לעבודה מחצובה או מאיזשהו אמצעי ייצוב אחר. גם צריך לזכור שוויתור על המייצב מאפשר את העבודה עם חיישן גדול יותר. עבודה עם מייצב הייתה מחייבת איזושהי תנועה של החיישן, ומאחר, והווידאו כאן ממש נוגע בקצוות של מעגל התמונה של העדשה, כל תנועה של החיישן הייתה מוציאה אותו ממעגל התמונה של העדשה ויוצרת פינות שחורות. מי שרוצה או רוצה לצלם סטילס בנוסף לווידאו, המצלמה הזאת נותנת מענה פחות טוב מה-GH5, משום שהחיישן שלה הוא חיישן של 10 מגפיקסל בלבד, וזה לא כל כך מספיק לצרכים של סטילס מקצועני. לסיכום, מדובר במצלמה מעניינת מאוד. אפשר לקרוא למצלמת הייבריד, הדבר היחיד שהיברידי בה זה צורת הגוף. מדובר במצלמת וידאו בעלת מאפיינים מקצועיים לחלוטין, שפשוט אי אפשר למצוא בשום מקום אחר בשוק ברמת התקציב הזאת. אם מדובר באיכות הקלטה יוצאת מן הכלל, 422, 10 ביט, 400 מגביט לשנייה, מספר שחוזר הרבה בביקורת הזאת משום שהוא באמת חשוב. אם מדובר בכלי עזר, כמו שליטה באחוזים שהזברה תציג, מגוון אדיר של פריים רייטים וקודיקים שאפשר להקליט בהם, בניטור איכותי, גם דרך אוזניות, גם דרך פיקינג, גם דרך וייבפורם וגם דרך וקטורסקופ, דברים שבאמת נמצאים רק במצלמות בכמה רמות מחיר גבוהות יותר מהמצלמה הזאת, מדובר פה באמת במצלמה שיכולה להשתלב בהפקות עם ציוד ברמה גבוהה משמעותית, בתור בירול, בתור גוף שנמצא בתוך חללים קטנים שקשה להגיע אליהם, אפילו בתור גוף שעולה לרחפן. לא סתם התאימו את הצבעים שלה ואת הלוג שלה לתאימות עם הוורקאם LT ועם ה-EVA 1. באמת מדובר פה במצלמת סינמה אמיתית, בתוך אריזה מאוד מאוד קטנה. ומדובר במצלמה שמשמרת את כל הדברים הטובים מה-GH5 שבעצמה הובילה את השוק הזה ובמידה מסוימת עדיין נשארת להוביל אותו, כשהיא מטפלת בכמה מהחסרונות הכי בולטים או לפחות הכי רועשים שלה, בעיקר עבודה בתנאי תאורה קשים. אז את מי אני רואה משתמש ב-GH5S? כל מי שאהבו את איכות הוידאו, את הנראות של מצלמות מייקרו פור תרדס, במיוחד של הפנסוניק GH5, המצלמה הזאת היא שדרוג מאוד מעניין. היא גם שדרוג מעניין למי שהמייצב ב-GH5S או לא נחוץ לו, או מפריע לו במידה מסוימת, אם הדרישה שלכם היא לצלם בסביבות מאוד מאוד רועדות, כמו נניח על ג'יפים, על רכבים נוסעים, המצלמה הזאת תפתור לכם את הבעיה הזאת בצורה אבסולוטית. אין יותר בעיה של מייצב שרועד כשהוא לא צריך לרעוד. למי שצילם עד היום עם ה-GH4, עד היום מצלמה שהספקליסט שלה שם אותה במקום לא רע בכלל בין שאר המצלמות, ה-GH5S אולי שדרוג הכי טבעי, אין ויתור על המייצב משום שלא התרגלתם לעבוד איתו ב-GH4, יש חיישן גדול יותר עם תוספת של בערך 3-3.5 סטופים לרגישות, משהו שיהיה מאוד מבורך אצל מי שעובד עם ה-GH4 והתרגל לעבוד איתה. ה-GH5S מאפשרת בגוף מאוד מאוד קטן, צילום מאוד איכותי בסטנדרטים של ברודקאסט, פחות או יותר, ב-422, 10 ביט, ברגישויות הגבוהות וב-4K, מה שיכול להפוך אותה למאוד מאוד טובה לכל מי שעובד דוקומנטרי, לכל מי שצריך מצלמה שלא תפריע לסיטואציה. היא גם יכולה לעזור לצלמות וצלמי אירועים, שכן דורשים את הלוג, את איכות ההקלטה שמאפשרת עבודת פוסט, אבל נמנעו עד עכשיו עם מצלמות מייקרו פור תרדס בגלל הרגישות המוגבלת שלהם. המצלמה הזאת מעלה את סף הרגישות בערך 2-2.5 סטופים מההתרשמות שלנו, ויכולה לפתור את הבעיה הזאת למי שנתקל בה, אם בצילום אירועים, אם בצילום אחר בסביבות קשוחות מבחינת תאורה. וכמובן, לכל יוצרות ויוצרי הקולנוע העצמאי, מדובר במצלמה שמבחינת המחיר שלה לא מגרדת אפילו מצלמות קולנוע, יכולה לעבוד עם מגוון אדיר של עדשות, ממש מעדשות כמו הווידרה מיני פריים, עדשות לייקה פנסוניק, כמו 42.5F1.2 הזאת, כל המערך של אולימפוס ודרך מטעמים, דרך מטעמי סוויט בוסטר, כל העדשות של קנון, עדשות של ניקון, וכו, באמת מגוון כמעט אינסופי, כאשר עבודה עם ספיד בוסטר מאפשרת גם ליהנות מעומק שדה רדוד ומצמצמים פתוחים מאוד שאפשר להשיג עם עדשות פול פריים ועם עדשות קרופ במידה מסוימת. שוב, צריך לשים לב לזה שהחיישן גדול יותר ויכולות להיווצר פינות שחורות בעבודה עם ספיד בוסטר 64 על עדשות קרופ.
בסופו של דבר, לכל צלמת או צלם שדורשים איכות בלתי מתפשרת בווידאו, בגוף קטן מאוד, או בטווח מחירים שעדיין לא מגיע למחירים הגבוהים של ציוד קולנועי. ה-GH5S נמצאת אצלנו בתצוגה, אפשר לבוא, לנסות אותה, להביא כרטיס משלכם ולהקליט איתה קצת פוטאג', אפשר לקחת אותה להשכרה ליום אחד, שתנוקה ממחיר הרכישה, אם תחליטו לרכוש אחת כזאת. אפשר לבוא, להתנסות, לשאול שאלות, לראות איך היא עם עדשות כאלה, איך היא עם עדשות אחרות, איך היא ביחס ל-GH5 או למצלמות אחרות, הכל אצלנו בחנות, אחים יוגן בתל אביב. בנוסף לסרטון הזה, נשחרר גם סרטון מעבדה, שמתאר את השימוש ב-GH5 בתאורה מבוקרת ומגוונת, במגוון רגישויות עם מגוון עזרים. הסרטון יקושר בתגובות למטה. אז עם ה-GH5S, אני עומרי קרן לפידות מאחים יוגן בתל אביב, להתראות.